שלום חברים, כאן משה בועז, סופר סתם. אנחנו שוב במפגש של שרת הסופר. במהלך השנים אנשים הגיעו אליי ושואלים איך אני מבצע את העבודה שלי, איך אני כותב מזוזות, איך אני כותב תפילין, ספרי תורה וכל שאר העניינים. ואחד השאלות שאני מקבל אותם זה, אוקיי, בוא נגיד שאתה כותב ועשית חלילה איזה טעות או נמרח לך דיו, יש לך אפשרות למחוק? וזה באמת שאלה טובה. אם אתם יושבים בבית וכותבים איזה משהו עם עיפרון, יש לכם את האפשרות למחוק? כולה אתם לוקחים את המחק ומוחקים. אם אתם כותבים איזשהו מסמך במחשב, לוחצים דלית, מוחקים את הטעות וכותבים אותו מחדש, לא קרה כלום. אבל בספרות סתם זה שונה. אנחנו משתמשים בדיו, אנחנו משתמשים בקלף. הדברים מספגים ביחד, כלומר הדיו נספג לתוך הקלף, וזה באמת לא מובן מאליו שאפשר לבצע איזשהו מחיקה. התשובה היא שבוודאי שניתן למחוק. אני אגיד לכם יותר מזה, יש אנשים בתחום הסתם שזה המומחיות שלהם. הם מומחים במחיקות. יש להם כל מיני שיטות ייחודיות משלהם, שהם מצליחים לעשות את המחיקות, בין אם זה עם כל מיני מקדחים למיניהם, שהם שמים איזשהו ראש של מחק, יש כמה סוגים של כלים כאלה, או שיש להם כל מיני שיטות של להשתמש בסכין מיוחדת כדי לבצע את המחיקה. היום אני רוצה להראות לכם את אחד מהדרכים היותר, נקרא לזה, בסיסיות, מסורתיות, של מחיקת אותיות. זה נקרא קילוף. אני אומר בסוגריים שזה לא נחלת אך ורק הסופרי סתם, של לעשות מחיקות עם סכינים, כמו שאני אדגים לכם עכשיו, אלא אפילו יש, בוא נגיד, בעלי מקצוע בעבר שהיו משתמשים בה, בשיטה הזאת, וזה זייפנים. אנשים בעבר היו לוקחים מסמכים רשמיים של מדינה, אם זה תעודת זהות או איזשהו מסמך רשמי שכתוב את השם של מישהו, ואם היו רוצים לעשות שם איזשהו מחיקה במסמך הזה, היו לעתים משתמשים גם בשיטה הזאת, שזה מה שנקרא קילוף אותיות. היו מקלפים את האותיות ואז כותבים בחדש. היום אנחנו בעצם נדגים את זה עם סכינים שהם נקראים סכיני גילוח, בסדר? המבוגרים שצופים בסרטון הזה בוודאי מכירים את הסכינים האלה, היו משתמשים בהם פעם לצורך גילוח. סכינים מרובעות, בסדר? שהן חדות משני צידיהם, כמו שאתם רואים. סכין מרובעת, צד הזה וצד הזה, שניהם חדים. כלומר, אם אני אניח את האצבע שלי בצורה חזקה על אחד מהצדדים, היא תיחתך. בשביל להדגים לכם כמה הדבר הזה הוא חד, בסדר? אני אקח פשוט נייר, אתם רואים, נייר טיוטה פשוטה, בסדר? מצמיד את הסכין, אתם רואים? ככה בקלות, בסדר? הוא חותך הכל. אז זה הרבה הרבה יותר חד מרוב הסכינים שאתם מכירים. היום יש עדיין, נראה לי, ספרים שפה ושם משתמשים בזה בשביל לעשות קצוות של התספורת שהם עושים לאנשים, וככה מורידים את השערות האחרונות מאחורי הראש, אבל לא בקיא בזה. בעצם העניין, אנחנו היום נראה כיצד אנחנו קולפים אותיות מקלף. היום פה בקלף הזה לדוגמה אני כתבתי את האותיות א' ב', רק בשביל להדגים לכם. ועכשיו תראו איך לוקחים את הקלף ומצמידים את הסכין ולאט לאט קולפים. שלב ראשון שאנחנו עושים זה, אנחנו לוקחים את הקלף ואנחנו מקפלים אותו. ובחלק העליון ביותר של הקלף אנחנו נשים את אותו מקום שאנחנו רוצים למחוק. בסדר? ככה שאם אני לוקח את הסכין ואני מצמיד אותו לקלף, כן? הסכין תפגע אך ורק באותם מקומות שאני רוצה שימחקו. אם הייתי לוקח את הקלף ומשאיר אותו ישר, צורה כזאת, ואז מנסה למחוק, כן? רוב הסיכויים שלא הייתי פוגע באותם מקומות, היה לי מאוד קשה לתפוס את המקום הספציפי שאני רוצה למחוק. יש כאלה סופרים שראיתי שהם לוקחים את הסכין, כן? ובעצם מעגלים אותו, מקפלים אותו בצורה כזאת, בסדר? ואז הם משאירים את הקלף יחסית ישר ופשוט, מה שנקרא, גורפים ככה את האות, קולפים את האות, אבל תוך כדי קיפול הסכין ולא קיפול הקלף. אני אישית מעדיף יותר קיפול הקלף, אני מרגיש שיש לי יותר שליטה בזה, יותר שליטה בסכין, אני רוצה להשתמש בו בצורה מאוד עדינה, לא גסה. אם אני אשתמש בו בצורה גסה, אני בוודאי אעשה נקב בקלף. זה לא מצב שאנחנו רוצים להגיע אליו. כמו שראיתם לפני כן, הוא מאוד מאוד חד. אני אדגים לכם בקלות, תראו, בקלות אפשר לעשות נקב בקלף. אנחנו לא רוצים להגיע למצב הזה, בסדר? אז לכן, עכשיו אני אדגים, ניקח איזשהו אות מתוך האותיות, כן? אם אתם רואים את
אותיות פה, בסדר? ניקח לדוגמה את האות למד. אני רוצה למחוק את הוו בלבד של הלמד. הלמד מורכבת מוו עם כף. מחוברים ביחד בקצה, בסדר? רק חלק מהאות אני רוצה למחוק. רק בשביל, לצורך ההדגמה. אני לוקח את הסכין, מצמיד אותו לקצה, כשזה מקופל, בסדר? לאט לאט אני מעביר אותו וקולף את אותו אזור של הלמד. בסדר? עכשיו, אתם יכולים לראות, בעצם נמחק האור של הלמד פה, אי אפשר לראות שום דבר מזה. אולי שינוי גוון קל ביותר בקלף, בסדר? במצב כזה, אם אני רוצה לתקן את השינוי בגוון של הקלף, פשוט אפשר לשייף את זה קצת, זה יוציא קצת מהסיבים של הקלף החוצה, אולי להוסיף לזה קצת גיר, לפעמים אנחנו עושים את זה. יש כל מיני גוונים שונים של גיר, ויש גוונים מסוימים שהם מאוד מאוד דמים לקלף. כמובן לא לשים איזשהו שכבה אהבה, אנחנו לא רוצים שיהיה בזה ממשות, שמים איזשהו נגיעה קלה, רק בשביל לתת לזה קצת יותר צבע, וזה הכל, וכותבים מעל המקום הזה, ושלום לישראל. אני אגיד בסוגריים, שלא בכל מצב סופר יכול למחוק, בסדר? אני אקדיש לזה סרטון אחר, כדי שתבינו קצת יותר את המצבים שמותר ושאסור, אבל נאמר שבתפילים ומזוזות, מותר לסופר למחוק כל עוד הוא לא המשיך לכתוב, בסדר? לדוגמה, אם הוא באמצע כתיבת המזוזה ובאותו מקום איפה שהוא כותב נהיה איזשהו מריחה, יהיה מותר לו למחוק. אם הוא ימשיך הלאה לכתוב ורק אחר כך הוא זיהה את המריחה או את הבעיה שהוא צריך למחוק אותה, הוא לא יוכל למחוק אותה, אלא אם כן ימחק את הכל אחורה. זה נקרא דין של כסדרן. אפרט בזה בהזדמנות אחרת. בספרי תורה ומגילות ושאר דברים שאנשים כותבים, לדוגמה פתאום הקטורת או נביאים או דברים אחרים, בוודאי שמותר למחוק בכל מקום. זו השיטה הבסיסית. כמו שאמרתי, יש שיטות יותר מורכבות. קיבלתם קצת מבט לאיך אנחנו הסופרים עושים מחיקות. שיהיה יום טוב, להתראות.